ברוכות וברוכים הבאים לאירוע ההאקתון של קהילת הפודטק. בהצלחה לכולנו. אנחנו תעשייה שעוברת תהליכי טרנספורמציה. זה אוכל, זה טכנולוגיה. זה שאתה לא יודע הכל, זה נכס. זה תחום שרלוונטי לכולם. האתגר של התעשייה היא שבסופו של דבר זה צריך להיות כלכלי וסקלבילי. תמיד יש דור ראשון חלוצי שהוא מייצר את השוק. הדורות הצעירים, החדשים, הם אלה שמובילים את המהפכה הזאת. אנחנו נמצאים כאן עכשיו בהאב העירוני בשם הקליקה במרכז באר שבע. יש לנו 10 קבוצות סך הכל, כל קבוצה מנסה לפתור אתגר אמיתי של התעשייה. יש איתנו 12 מנטורים שמלווים אותנו לאורך כל היום. המנטורים מגיעים מהמחלקה לניהול, מהתעשייה, מעמותות בולטות בתעשייה, מהחברות המובילות ביותר. ההאקתון הזה בעיניי זה פשוט יוזמה נפלאה, זה מראה את הרוח ואת הדרייב של הסטודנטים שלנו. התאספנו פה, עשינו בריינסטורם, הגיעו מנחים וקצת סידרו אותנו. זה דרך להתניע מחדש את המוח ולחשוב דברים חדשים. אני מופתעת מאוד מאוד לטובה מזה שרוב האנשים פה היום, קצת ממה שדיברנו, הם לא טבעונים. למה חלבון אלטרנטיבי או פודטק בכלל? אז דבר ראשון, זו תעשייה צומחת בטירוף. בישראל היא שנייה לארצות הברית במספר סטארט-אפים ובסכום השקעות. מההיבטים הסביבתיים, תעשיית המזון מהחי היא מהמזהמות ביותר בעולם. תעשיית החלבון האלטרנטיבי בעצם באה לצמצם את ההשפעה השלילית של התעשייה הזאת. תחום שגם עושה טוב וגם יכול להוות מקור פרנסה וקדמה בלתי רגילים. יש לנו רשת קשרים רחבה עם כל האקוסיסטם הישראלי. מדי פעם מפגשים על הבר, הרצאות באוניברסיטה, מלא פעילות שרק הולכת ומתרחבת, וכמובן אחר כך כל בוגרי הקורס מצטרפים לרשת הבוגרים שלנו, שחשופים להמון משרות, הזדמנויות,